שום שזה לא ישמח ישראל. לא ישמח ישראל. ישמח ישראל. ישמח ישראל. ישמח ישראל. שיש גזל, שאתה גונב משהו וקחת מישהו משהו בפועל. יש גזל שאתה, יש כבר שאומר, כל נשימה שאתה לא חושב שתשבוך נתן לך את הנשימה, שאתה נושם, זה כבר גזל. זה גזל יותר עדינה, זה כבר ניואנסים קטנים, אפשר להסתדר, ללמוד כל הטריקים, וקח לכל לעצמו, וכלל בחוץ, אם אנחנו עכשיו גזל אלך נעיד, כדי פלוס את זה. זאת אומרת, כל פעולה שאנחנו עושים בלילה זה בפרט, דוח ומשכוי לי, שאנחנו רואים ביועמדי, ביועמדי, שוב שמצי אמרו הם הולכים לפניך. אנחנו הולכים בלילה הזה למסור. כלומר, תסכו באוזני בינכו, בין בינכו. הלילה הזה יש סגולה מיוחדת. כמובן אומר שכל מה שאתה אומר בלילה הזה, ילדים קולטים את זה. מה יש לי כבר להגיד? הקדוש ברוך הוא דאג בכל החבילה. גם לך פתאום יהיה מילים להגיד שלא כל השנה אכל תגון נשען שיש לך את הכוחות האלו. הקדוש ברוך הוא נותן גם לאבא זריס עד אל הילה שיהיה לו מה להגיד. כלומר, ככל שהוא מכין יותר, יהיה לו עוד יותר מה להגיד. וגם הלבן, זריס עד אל הילה שמקבל מויכן, שהוא רוצה לשמוע. למען תספר, באוזני דינכו. עושה באוזני דינכו, בידיין, זה כמו, אמור לי תסעה, זה כבר מעצים את האוזני בכלל. סלבניק למען תספר, לבינכו. מה זה אוזני דינכו? באוזני דינכו זה אופי אבונן, זה איך הפכוכם, איך הדושה, איך הטעם, איך התשעי, איך ראי לישן. אתה צריך להתאים את עצמך וכל אחד ואחד עושה את זה באוזן. מה שהאוזן נחוך הוא מצא לשמוע והטעם לא מבין את זה. מה שהטעם מבין את זה, הרושה לא רוצה לשמוע. נתינים שטעמו? שאין ידי אלישנו. אז למען תספר באוזן הייתם בכל. צריך להתאים את זה לאוזן של כל ילד וילד. אמרנו פעם. למשל, כשאדם הגיע ב-50 שנה לחתונה והחליט, צריך לקנות משהו, זה גולדן החסן, זה זייגר להגנות, יש כאן את הקפי אינדו, סיידה גם צנח, הזייגר, השון עכשיו. לחברים שלו, חברים לא ראו, בשמה לקנות רק מתנה שיהיה לך הנאה מזה. תקנה מתנה שגם לך יהיה הנאה. זאת אומרת, כן, שמתי לב בזמן האחרון שהיא לא שומעת כל כך. אני אקנה לה מכשיר שמיעה. הולך לרופא, ואנחנו מכשיר הירינגי, ואנחנו מכשיר שמיעה פעמיים רעי. הרופא תביא אותה לפון. זה נושא יש להביא אותה. זה סוגן ההפתעה. זה סוגן הסופרייס. יש לי הפתעה, זאת אומרת, זה די מלך הביתה, תמדוד כמה,
היא שומעת, וגם היא לא שומעת. תחזור אליי, תגיד לי בערך, אנחנו נתן לך מכשיר שמיעה, ואחר כך נתקן את זה, נתאם את זה. קים תאיים גייטרן דתיר, תתעשרי סורה, ווסס זה גיקוח כאן, פתנח, ומה בשלט היום על פתח? אין תשובה. נכנס לסלון, עכשיו נוחמו סורי, וסתי כוח טנטוף, נחמו, אין תשובה. מגיע עד למטבח, ונעמד לידה, ואומר סורי, וסתי כוח טנטוף, נחמו. אז היא עונה לו, כבר שלוש פעמים אמרתי לך, אז חגי כוח, ויש מתכתוב. הוא חשב שהיא לא שמעה, בינתיים הוא לא שמע. אומר למען תספר באוזני בנך, יש הרבה אנשים שמדברים ככה לפה, לא לאוזן. בכלל אני אומר לילדים שלי, לחלטים שלא שומעים וקרובים, שיעשו לבד ציידה. אני צריך לשנות למען תספר באוזני בנך, תפסוך באוזני בן בנך. את הסבלנות, דיברנו על זה, השנה רחבנו על זה, זה לא בדיוק סבלנות, זה משהו יותר מזה. סבלנות. הילה זה מקים את מדינה קיטלר, מדינה אסבר, מדינה זכן, כך נשפח קוס רישן, קרשיין, שישי, פרוטלו, יצחול. למען תספר באוזני, אתה צריך להתאים את מה שאתה אומר לילד. אבל תספר, אתה לא עוזר לו. לפעמים אתה בא הביתה בליל הסדר, עוזגלו של יום צמנוע, אכילו את הספיכות לשלם, אין, נקים חיים את הטעם. ויש נעות מה אנחנו נהגו את זה, ואיזה שווה לך זה, אז מחפתנו דהגו את זה של די זה, אין את זה, יש עין ידע אלי שלו. נראה את החדור של לא צריך צריע, ואין מה שלא. אבל נראה את החוכה. זה תסאפ ולא יבהל. דה, סלקאי וביכו ועובדאי, או שם תרקו זה שומע. כמו שיש פה מורכן דה קטנס ומורכן דה גדלס, אז גם שמה יש מורכן דה קטנס ומורכן דה גדלס. בפרט בלילה הזה שיש הסעיסה דה לילה, אין הסעיסה דה לסתם. אז בטוח שנותנים כל אחד בדיוק מה שהוא צריך בשביל הלילה הזה. אז אם הוא בא ככה מחובר, אל תתחיל לחשוב, אולי הכיסא לא טוב, אולי לא הכין את זה, לא הכין את זה. תנטל. זה תספר דף אור זנדו. אבא שאומר, ספר לו שנספר ויהלם. כשאדם חי ככה, בעצם כל מה שהוא עושה, לא הוא עושה, הוא עושה את עצמו לגמרי לרבון שלו. למען תספר, באוזני בנכון, גם לכבד את הילד, זה לא רק להתאים מה שהם צריכים לשמוע, אלא גם לכבד אותם. מי אתה מדבר באוזן? מי שאתה מכבד. מי שיש לך חשיבות, אתה מתאים את הסוד. מי שזה, זה שרייטמן, מקריצ'ר. הלילה הזה צריך להיות כזה דיבור שבאוזן הידים. לכבד את הבינוח. למען תספר, אבא שהיה אומר, וזה צחבק, דנח, שמפייס, אתם עושים חשבון, מה, אתמול הייתי ככה, מחר אני אהיה ככה, ומה היום בלילה אני אהיה ככה. בעצם למען תספר, בלילה הזה, בא ונשכן הניבס, בא ונשכן כאן כנש, תרווייסניש, אמת, אתה כן סטקניש, נהם איזה וי סטקניש. והלילה הזה, הקדוש ברוך נותן לכל אחד להגיד. אז התחלנו שכל פעולה שאדם עושה, הוא צריך לעשות לא רק את החיצוני של הדבר, אבל
aber machen der Pnimi auch et. Nicht nur eine Kirche Paim, nur war Leuwolf. Also sehen jede Pille, was man tut. Im Unheim mit dickes Chumitz. Dickes Chumitz. Und im Unheim viele noch Farbe dickes Chumitz. Also jetzt noch die Meinung, dass Koishi Ashibit macht Maschlen. Man hat ein Pünkes Koritz. Das Koritz von Merk, wo wir mit zwei. Lo jetzu mit zwei, ach so lo gab Elemente, schare Timme. Rak az, הגעת לנויך השם הלכך, ולפי הממתה שער תימה, כך היה לנויך השם הלכך אשר תסיכו מעץ מצרים. אומר אבל שם טובים, רק אם היו במם שער תימה, לנויך השם הלכך אשר תסיכו מעץ מצרים, רק היה ממם, טס שער תימה, אני יכול להסתדל לבך. היו צריכים להכניס אותנו לממ טס, שלא יכולים לצאת משום מצרים, בלי הרבון שלנו. הקדוש ברוך הוא כבר הוציא אותנו למצרים. האור החיים הקדוש אומר שהיום אנחנו, שהכל היה לפני קבול הסתורס, לא יוכלו לסממיה, לא יוכלו להיכנס לשער הניר. כשאם אנחנו נכנסים לשער הניר, לא יוצאים משם. היום, אחרי קבול הסתורס, אפילו מגיע איתנו לשער הניר, זה הלילה הזה, אמרנו מהיסמכיסור, שיסמכיסור אומר יהודי שלא מאמין שבלילה הזה של פייסך יוצאים, המם תשע הרתים, ווייסה נשפינדה בין הרושה שפשתי פנסי. זאת אומרת, ברגע שאתה נכנס לסיידה הזה, בלילה סיידה, בעצם כל שאתה מנקה ספייס שתי פעולות, יש ניקוי ויש את המיצוס אסן. לפני כן יש את הקויש ישיבת, אומר פרקס קורצה, כל אור חדש שרוצים לתת לך צריכים קודם כלי. איך עושים כלי? צריכים להוציא את הכלי הישן, הבקש הישנה, כל בוש בקש החדשה. כל זמן שאתה לא יוציא את הישן, אתה לא יכול לבוש את החדש. בשביל לבוש את החדש, אתה צריך להיות ישן. איך מוצאים לבן אדם את הבקש הישן? כאבים. הכאבים בעצם רוצים לתת לך בקש החדש. שקוראים לזה תור ובור. שנאי גדנק, נאי אוירס, הנאי יציאס מצרים, שלא היה לך עד עכשיו. אבל בשביל לקבל את החדש, צריכים להוציא את הישן, כמו גרעין. בשביל שהגרעין יגדל, גרעין חדש, צריכים קודם שירקב עד הסוף. ואז יכול לגדול חדש. אז במצרים היו צריכים מהם תשע הרתים, שהוא קבל את הקבול הסתורי לנויך השם הלכך. עכשיו כל שנה אומר פרנחס קורץ, הקוישי שיש לפניכם, שצריכים לסור מאוטו ופקוק, כל בני ברק פקוק, והוא להרת מדכניש. אורפק, שיר לי על הפלצי וחריידם לא עניין, אבל גאה, אפילו אם לי תרוס מדנת, זה סליידיק, זה שטיל, נראית שג'יב זו מחוב גוי, מה רגע פרו נגץ, לא מקנדה, בכלל, פרוס, נכון, הגע את החצנה חיירס, הגע את החצנה פלצו חיירס, איך זה החיירס עובר, וזדלת סצמרית מדברה, מקלטות, מקים שום צמסיידה שלו, בשנה, סתם בדרך אגב צריכים לראות, לאכול ביום הערב פייסר, אחת מהדרימו, ציקים עצמי סיידם ביום ציקוי חסס עניין. אבל לכל יד יפון זה חבק שם, פי מיטבו, הקים שם, זית של מבל אחד, פייסר, הקים טעם, נובו דן, הרפשי זה שוויר אבלט, עבוי דקושה. ויבידי ויתנה עלייני אבוי דקושה. אבוי דקושה זה ממשיך עד היום הזה, כי זה מה שבונה לך את הכלי לקבל את החיירס החדשה. ביטי גזוק דזינצ'וי ורבל לא דאגנס נפש בשעות ערב. שבס וייסטר רוסה אוירס הגיד בקים אל שבס. לפי אגנס נפש בעצם בערב פייסח, אבל שעה כבר היום יועצת סדה, כבר יודעים איזה אורס הולכים לקבל את פייסך. ממילא דף המנש ויסן, זה אלס
verkehrt. Als es das Mann von Chayes ist, ist das Tag der Chayes. Der Chayes ist der Hachuna zu der Chayes. Der Chayes ist Pshat, לראות הרבון שלהם בכל דבר. חייל זה לקבל אור חדש מהטוי ובוי. הטוי ובוי החדש צריך קודם שיהיה ירקב. צריך קודם את ה... קורא לזה הפרים מסכורסים, מפשט זין למלביש, אז הוא כן השפט אומטין, עדיין למלביש. וזה מילה, צריכים להיות כמו עבדית של רוב, לבוא הביתה, כשאישה עשרה קרחצן, נקטע את הבית, בדרך כלל נשכות משכן גדיל את אוסיהן, די, מספיק, אז דווקא נסור במצערה ואחד אמר בדרושה שיש שלושה סוגי ניקיון בפייסח. יש את החומץ בהם, יש אחר כך את האבק ואת הצבע ואת כל הדברים, ויש גם מה שצריכים לקנות, זה מה שהשכן יש מזכרוך של בורס, דרי זכרוס. דברים נוספנים את פייסח. ומה שהשכן יש, זה חומץ גומץ. זה... כן, עברת זה נבדים, כן, אנחנו פייסח מדעים אוכל. זה תמה שאבק וזה, זה שפה פסל בלי איזה חומץ. אבל מה חומץ ממש, אפשר כמו חזוניש, ריבד ריין, זה עוז כן, דשתים, זה הכל מסודר. זאת אומרת, זאת אומרת, הקושי, שכל שאדם עובר את הקושי של האחרונה יותר מגיע, כל שעובר יותר את הקושי של הערב פייסח, ככה הוא מגיע לכזה ביטל של הפשוטה, בשביל לקבל מה שהפייסח יכול לתת. אז נתחיל עם, אז יש לנו בקושי יש שתי דברים, יש קושי פיזית, צריך לשבת באוטו, צריכים זה, ויש פקקים וכל חנות וזה תיצח בבית, מדף קרב, קרץ, נשים, זה תיצח, גם זה זה. ויש גם את החלק המחשבה זה, שאדם צריך לדעת שבכל קושי שעושים לו, אני אומר שיעורים לצנס בבית, שמעת את זה, משהו. אחד הערכים אמר לי, לא יודע מה זה, אבל שנה ערב פייסח היה, שקט, אבל פחות לחץ מכל שם. שומע? כמה פידבק. זאת אומרת, אדם צריך להפנים שהקושי לא צריך להיות בפנימיס. לאוילום, נשתית, קיימל שגוויין כאן כעס בתוך בייסי, דרושנו. אה? לא, לא צעקה, אבל שם תקוי. מה הייתם לא הקפדתי בתוך בייסי? אומר הבעל שם טוב, עושה, אם בחוץ לבית כן הקפדת. אומר הבעל שם טוב, אדם לפעמים צריך להגיד לילד או לבית שעשו משהו. נו, אבל בתוך בייסי צריך להיות רגיעות. מועדם לא הקפדתי בתוך בייסי, בתוך הוא צריך להיות הרגיעות. זאת אומרת, כמה שיש לך את הקושי, כמה שיש לך את השיבת מצרים, אבל בתוך בייסי דווח ויסן, שזה לא הוא, זה הוא. בויסן זה האחרונה ליונטר, ככה מכנים את היונטר. על ידי שזה קושי, זה מביא את האויס. זה אובדחקים את כל חמיר וחמיר. איקר בשיסי. חזיתאי, דלו חזיתאי, דביארתאי, דלו ביארתאי, ידען עליי, דלו ידען. לבוטל להבה הפקה כאף לדער. מה זה קייפלוש? פושט, מה שמצאת ולא מצאת. מה שאתה יודע ולא יודע. מה שראית ולא ראית. לפי מה שאנחנו אומרים עכשיו, אומרים מהארץ ישראל, שבדיקס חומץ, היה לו את מות כחונה. מות כחונה גאות מדלכת, מדרבת בו ידיק חומץ גאי. הגיע להגמר של הזה, זה הרסלו פתח את הכפתורים, תמות רחון היעץ, זה האדום בו ידיק חומץ. ובו רק צריכים לבדוק חומץ, את החומץ דחמיתאי, דחזיתאי, זה
צריכים גם לבדוק את החומץ דלו חזית, שאף אחד לא רואה את זה, ואף אחד לא נמצא. כלפ לחיץ, תראה לזה, דלו החיצוני, זה דלו הפנימי. אומרים שמותחון עד גם ופעה וסור רבה, מוקים שעין מכניסים בחומץ עין צורך. אבל שוב, שרחתי לכם השבוע של שירוצן, היום כולם עסוקים עם זה בקוטן, זה בגודל, יש שירוצן, הטרס ישיר. הטרס ישיר כשהתחילו המזכירים. ומי שנתפס לזה, זה בערך כמו היום מי שנתפס לכלים האלו, חשר, בתים נרסים, פרק נשתית סביון ונגסנו. אז כל אחד נגיד פברן דם חומץ, אז כשם שביארתי דם חומץ, עוד המשף נווי זן, בעל הפנים איתי כחומץ. כשאדם, איך אחד אומר, את מזל שאין לי, זה מספיק מה שאני ראיתי בתור ילד, כשלא היה מכשירים אלו. אז תחפת נחוז, זה אין לי אנטי גזח. זה מילה דף, אנחנו זוג הבזין בירוץ, ומגיע פברן דם חומץ. חי צחוק, אני יוסף, יורים לשבת. עשרה איש ביחד, כל ביעשו השכין את השעיה. ושוב, יש את החיצוני לסוף את החומץ, יש את הפנימי להכניס את השכין את זה. ברגע שאנחנו שכין את זה, אנחנו באטלס, זה החלק של הסייפס חומץ גאי. אבל אני מציג אין צים, לילה סיידם, גם עם מים שלוני, ושמם המחת סייפס חומריסטים. אין, לפי זה מטעת את הגאים. בק מצה, זה תאטר, כשאר גם המצה, נוי בנה. ונפק שיין אוף את המצווה נויב מעלה. זה מחלה. חייץ רק נוי גסן פן המצה שוס מגבק נערב פייסק אחת חצוס. המסי זה נח. לא מגיע את המצוס. משתל תוז דה קרפס אצלי זה דף למד גימו לדי סטפים אצלכם. שתל תוז דה קארה. אז קודם כבר, השנה זה שבס. שבס אומרים קודם שום הלייכם. את רואי נעלובן ויזמי לכתובן ברקה. איישס חייל. ואחר כך מתחילים את הסיידה. ולפני כן, שומעים את הקארה. הקארה, מביאים את השרוש מצלס. את הכל הזויה, הביצה, המורה, החלויסס, הקרפס, החוזרס. היות שזה שבס, אנחנו מציג ראיתם, נעלו זכר מפה שבס, אני אשתם, אחרי נמלו בזמנה. אבל להכניס את זה, אז תוכלי צלוג, מטעת לי הלט מהסיד הרי אופן, קודם מהמקפיד שהשולחן יהיה של ארבע רגליים, שזה מפה לבן. אורך של השולחן. שמים יש את המצה את הונגריפן כהן. כהן חוכמה צוויית המצה לייבי בינה השלישי היה יסרון דס. אחר היה לוקח את הזרויה בצד ימין, זרויה, חייסת, בצד שמאל זה ביצה, ביצה, גבירה, מורה זה באמצע, מורה, תפיילס. מה שאני נוהג, אני משתף את ילדים. יש לי חולשה, לרדת לילדים. אז אני לוקח את המצה שנה, פרגן, שיהיה לרלך המצה, דייק מייץ. מה את כהן? מי לייק מייץ? דו, לא מלייק. אם רלך את כהן, חייסה. הנה, את צוויית המצה, ככה לשתף אותם. אז הלילה הזה, זה הלילה שלהם, של הדין, של ה... שכמו שאמרנו, למה, תספר באוזני דמחו. ומילא באוזני אתה צריך לרדת אליהם, למשוך אותם. לסנזית צוויית עם כהן, לייבי, חייסה, זה שאלה שלו. לא שיהפכו לך את כל השולחן, והם צריכים לשבת ולהדגים להם את זה. נהם תסנוח הפומס, חלויסס, ניצח, קרפס,
heut kazes es is heut Später kommen wir ein bisschen in der Kaddisch. Ja, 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 שהייתי פעם אחת במים שלו, נראה עכשיו אבו פרץ, היה ניסים פרץ. עמדנו שם, חיכינו להשקיע, מים שלו. אז הוא אמר, אז אתם באים לילה הסדר. כתוב, צריכים כל אחד להגיד. קדש, חץ, קרפס, יחץ, מגד, רופצו, מויצי, מצו, מולה, כוירך, שירכן, אורך. צופן, ביירך, חל, ניץ, צריכה בסרוז, זה להגיד את זה, והכי טוב להגיד את זה בהתחלה את כולם, בסרוז, אבל צריכים להגיד את זה. אז הוא אמר, למשל, אדם רוצה לדבר עם המלך, קשה מאוד להגיע למלך. פתאום מישהו נתן לו את המספר האישי של המלך. אז כך שמח, מנסה ללחוץ, פה זה עובד, אחד, שתיים, שלוש, והמלך מרים את הטלפון, הלו, הוא לא מדבר. אותו דבר, בלילה הזה נותנים לנו את המספר האישי של הריבון שלנו. המספר האישי של הריבון שלנו זה קדש, שחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רצה, מוציא, מצא, מאור, כורך, שלכן, אורך, צוף, מברך, חל, נרצו, המלך מרים את הטלפון. אני אגע את שלושה. זאת אומרת, צריכים לנצל את הלילה הזה, כמו שאמרנו, כל אחד זה פותח את הפנימיות שלו. זה פותח את הקשר של הבוין שלו. אמרנו מה שעות צירוף, למורי של זנגזינט. שעות צירוף היה אומר, שור, יש לו שתי סוגים עבודות. יש עבודה של שור בשדות, שחורש שדות. יש עבודה של שור שמתחנה, בתחום קמח. זה שחורש שדות, אז הוא הולך תלמים, חוקים, חוזר, ומתקדם, עבודה. הוא רואה שכבר, זה גייטר של אנדינג, איזה איתנה עם נוף, אבל זה שתוכן את הקמח, הוא לא יודע שום דבר. דרי צחר, דרי צחר, דרי צחרים, דרי צחר, אותו מקום, הוא לא יודע שבאותו רגע, מה שהוא עושה, הוא מתמלא סקים, באופן בטיר, זה מחמד, תהיה טוב. באותו רגע שהוא ממלא עסקים של קמח, אשר צריך אמר, זהו בדרך לילה סיידה. אנחנו לא בדיוק יודעים מה הולכים לעשות פה, קדש, יחץ, קרפס, יח, כל השנה לא עושים את הדברים האלו. ועמיד אף גלייבן כשור לאול כך אמור למעשה. אז אתי צריך מדי עם גלוי סזכן בשעה סמסמרת. פעמים פעמים קדש, חלק מלא. קינדר לבוס את הארץ קדש, זה אומר, חצר כמובן. מאוד גאמפת, ונתרת כאילו את העין של שיר, טיטו נמקיטו, אמרת גלח קידש, לא אין לי כנסי, לקליני קידו לא נשען שלופן, נרעס הקידו, וחייצו את האיזון נתרת, גאית אופן הימל, מביני שבשמיים מבקשים שיגוליני גאיל לשליימה, חי יצחוק, כשהיה אומר את המאנשטנה, כולם גמרו את המאנשטנה, אחרי שגמרו את המאנשטנה, הפלג הזה לא מפרג, נמטטן, הימו, מאנשטנה הלילו הזה, מכל הלילו, אז הוא סזן יש די נחת, די גוליס, ויאללה אנדרי גוליס, ויאללה מפלגו כתקוף, שפחה הלילה, סוני הולך לחום את זה מצו, כל הלילה, לפעמים יש מוכן, לפעמים אין מוכן, לחום את זה, הלילה הזה, כי לא ימצאו, שפחה הלילה, איסוני אורך לנשור ירוקיץ. לא תמיד אפשר להתפלל, להתחיל אותי. הלילה הזה, כי לא ימורך, מכן דבר, מכן חוז בי. זאת אומרת, שוב, כל פעולה שאתה עושה בלילה הזה, יש את החלק המעשי ויש את החלק הפנימי. החלק
יצחק היה מנסה בכל דבר להכניס לא רק את החלק המעשה, החלק הפנימי, בשביל למשוך כל דבר שאדם עושה, למשוך את זה לפנימי. אז כדה, שפטר הם זוג מוזגן, קורס רישן, מוזגן קורס רישן, לא אין מוטו מזוד האגודס, אבל אנחנו מספים כאגודס, זה אין לקידש מחמד, זה פרמדס והצוויתן. חייבת לבואי נשאלו אלום, את ידעי כיפוסה נחני, לבין הסודם לוני, ואין אותי ידעי האדמו, וחיירו צלפניך השם לקי נוקה וסייני, שיאלה ויובוי, וידעו אבירו צלנחסיך לפניך כל המצטרס מלילה זו יצא ידעייני, סך כל השפגם לבואי למסיין, מדי חת ישראל וסיין ושייני, סך כל הנצויית שנוחו תוך הקליפס, זיקר שייפה ברוכם, וכל אוהלם איז, ויעקב שמחת, ואובן והירו, סמאס המיצס ואיילם, ילוץ מנהל, שם הרקאים וקאי וסיין, שתצרף, מחשו וסיין איזו, יספשיתם כמול שנהיך ידדיכו, היוד המחבן, כל נושך הקדוי שמנהירו, וכל כמול נזים, ויסו יוינס, נאס מיט דחיל נוי מאשם אל קיין אליני מאס יודייני קיין אליני מאס יודייני קיין נא יא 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 Mein Vater zurufiert, alle zusammen gemacht, Kiri. Das ist so, wir kommen bejahat, allein, ha-shavua, ze Shabbos, heißt man, die Yoi Mashish, im Nisuch, in Shabbos, nun gach mir, besamim, arunno, hui ratu Hashem, lekaini, meilach, woi lo, boi nai, riya gufem, hui ratu Hashem, Elekaine meilach voi lo masha bucha Duni mikala avan muni mikala lushai Vikidishuni b'mitzvoi so Vatiteluni Hashem elekaine biyavu Shabbos is tenichu Mayadim lesimchu Chagim izmanim lesus resyoim השבוס הזה, וסיון חג המצס הזה, וסיון טוב, מקרו קודש הזה, זמן חיילי סייני ביהבו, מקרו קודש, זייכל יציאס מצויים, כיוון מבוחרתו, ויסוני קידשתו מקלם, ושבוס מיד הקדשכו, Baha'a v'rutsa v'simcha v'sus ha'nin chaltuni v'urich atu Hashem Mekadaish ha'shabos v'yisrael v'azmanei Atu Hashem Elekai nimeilach v'oilam Shehachayuni V'kiyamuni V'giyuni V'azman ha'zei Of course, by Seile, man tat auf den Ausstrecken. Er schocher alle Hessebeth in die Trinken. Der Bedeh Chayres heißt es. Akkidisch, der Meyosef leik, Chayres Rekbert, Magdumisch der Meyosef, der Kaddisch und Chatz. Da steht, Sir Mara, was sei tov. Behandig is manen brengt in kozen zu magen und kann verbrengen a ganzen Leben auf sie im Aram und kann mich unkem sa sei tov. Es haben da hunan zu ting lach a sei tov, de sie im Aram ne meile kim. Und dann ich a kadaisch, und später a chatz. Wo ich warte, dass ich kriegen so a chatz, und später so a kadaisch. A chatz, in a breit. Oh, jo, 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 staat zo gaat en men was zo de hand en macht niet alle tussen de oeien ze ja zet het stem bij achter zo gaat karpas gaat en was zo de hand dus karpas
nehmt a grins von a petrischke oder a krompire, das a kartoffeln, das beide pia dumme mahten sind, zu paten in der Mure. In der Zeilen der Maße von der Bremsische. Der Bremsische haben wir gebeten, aber der Schmelke soll mit dem Lernen mit Schneis. Und tun wir ihm zu lernen, der Mischne, man sagt ihr, warum es Chameische sei, Nuschem, Batsches zu der Seim, zu uns zu Seim, als Aufkaladeus. Aber der Schmelke hat gesagt, der Pschat von der Mischne. Der Bremsische hat gelernt, der Mischne hat er umgehoben, der Pschat ist Chameische sei, Jidkai, Nuschem, נו, השם לבואים שמח ביתך, מתיסוך פטריז אוס פטרם, ותסלק את צורסיים שישרו וצורסיים, עד סוף כל הדויירס. זה זה בגדנק שמענו קודם, כל דבר יש את החלק החיצוני, ויש את החלק של הפנימי. כל דבר לראות, לא יישאר רק את החלק החיצוני, ודינחת זה העיר של מויך, מגיד רנגד לשייני, נוכפה אגד לסריש, נסגון צשמי, זו משין ישמיס, זאת אומרת, דוסת הנחת פן לבסך, כן? בכי טוב שמישהו מסתובב ובסת פיידה מיינה מכן זמן הלוך, אתה בנס אגרס רואי לנס ועשר מחת, אז מגרעי צידה לזה וכם ציצי יחס, או יו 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 מצרים מסגיר ומסיגר אז אין עבד יוכל לבורך משום וזאת גברנג דה פישקה צדם לחייץ ולגרם את הלילו הזה הליל שמירם אשר קודש בורך יוסף בוי נס שיוצא שישם רביש ממצרים ורעיש גלי לחיירס עולם או יו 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 צריכים להכין את זה. היו הצעת נשגזות. הצעת מהדינה גייתי על זה החזון. ועידן זה המוקן, זה פשוט שאין לו ציצי גרעי. פעמים שזה תמיד יגיד. מפקד, זו דעס תחזן למען תספר באוזן הבין, חדס תמוך ציצי גרעי. וכן הרוב לא, זה צלח כזה. זה דינה אחתמון גם ששמיס, מתחיל עובד אבוי דזור, מה עשו סיק שמרן, עובד אבוי דזור, הרבה פעמים אדם עושה חשבון, ובכל זאת כזה, הנה גם ציור, יש זה, צריך לחלק. זאת אומרת, מתחיל לעובד עבוד עזרי הוי וסייניה, ועכשיו, לא להיות עסוק, לא מעבר, רק ועכשיו. אומרים שבדרך כלל אדם, קדוש ברוך נותן לו את העתיד בשביל ללמוד מעבר, ולמנף את העתיד מכוח העבר. מהכישלנות אין לדמות מדבעלוך, אין כניח שבו. זאת אומרת, העבר, ממנפת את העתיד דווקא מכוח של הרע. במקום זה הוא תוקע את העתיד בגלל הכישלון. הוא עושה את זה ועכשיו, חכת, את יכול להשתמש עם היצא שיחו מעץ מצרים, כנס תדהן ענאי אנוך השם אלוקיך הוא, וזבן דיבוס נשגרן עם מצרים ועשת נשגהד עם אנוך השם אלוקיך הוא. וזה איך אתה שומע את אנוך השם אלוקיך הוא דווקא בגלל שהיית במצרים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בראת העולם, אז הבריאה הראשונה היה טוי ובוי. הוא עושה את טוי ובוי. הוא עושה את טוי ובוי.
תוהי ובואי זה נקרא שבתוכו יש הכל. כך אומר השקדוש ברוך הוא בהכל. רק מה, בתוהי ובואי, סמכו כאן קיילים, איפה להכניס את זה. אבל ביום הראשון, הכל היה כבר, גם העצים, גם על הסגן הידור. רק מה, אף אחד לא יוכל להתנסה על השני. תהיה בן התרמתות ובאז בסתי, תהיה בן הבוים ובאז בסתי, המורשקה. למה?